בימים האלה של קורונה, כולם מנגנים מהבתים. האמת שאני תמיד ניגנתי מהבית, והיום קצת יותר. בקרוב אני אעלה מופע פסנתר מכאן, שישודר אליכם לבתים, ויהיה פייבוקס. מי שירצה יוכל להיכנס אליו ולתמוך במופע שלי. ואני רוצה מתוך רוק אנד רול כחול, בימים המיוחדים האלו, לשאיר לכם את עד אליך, מהמבוכית הקטנה שלי, וקטינטין שמקשיב לי. זהו. שבת שלום. תוותר עליי כל כך בקלות, זה לא כל יום שאני מוכנה לקרבה. אני במסע מתוך בדידות כל כך גדולה, על המוזליים קבענו.